שלוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. בסרטון הקודם הראיתי לכם איך להכין עוגה סופר מושקעת לערב החג, והיום אני אראה לכם איך מכינים קינוח קליל קליל שמכינים ב-10 דקות. היום אני אראה לכם איך מכינים אצבעות בקלאווה במילוי גבינה ופיסטוקים. וזה כל כך טעים שאתם חייבים להכין את זה בבית. גם הסרטון הזה נעשה בשיתוף פעולה עם תנובה, ואני הולכת למלא את הבקלאווה שלי במלית גבינה הכי קל בעולם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל עם 200 גרם פיסטוקים כלופים וכלואים, נכניס למעבד מזון ונטחן לפירורים דקים. אני משתמשת במלית למאפים של השף הלבן, וכדי שיהיה לי נוח לזלף לתוך הבקלאווה אני מעבירה לשקית זילוף עם צנטר עגול חלק, אפשר גם בלי צנטר בכלל. אני מלבישה את השקית על ספל או על קד כלשהו, ומעבירה פנימה את המלית. ניקח עלי פילו ראשון ונמרח בנדיבות בחמה מומסת. חשוב מאוד לחסות בינתיים את שאר העלים כדי שלא יתייבשו. נניח מעל עלי פילו נוסף, וגם אותו נבריש בחמאה בנדיבות. נזלף בקצה את מלית הגבינה שלנו, ונוסיף את הפיסטוקים הקצוצים בנדיבות, כבר אמרתי, ונתחיל לגלגל מההתחלה ועד הסוף כמה שיותר מהודק. נכין עוד גלילים ונעביר אותם לתבנית פיירקס. נמרח בחמאה, נו אתם כבר יודעים, בנדיבות, ובעזרת סכין חדה נחתוך לגלילים. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-20 דקות עד שהבקלאווה שחומה לגמרי. נכין סירופ סוכר, כוס סוכר, כוס מים וכפית תמצית או מחית וניל. נבשל רק עד שהסוכר נמס במים. נוציא את הבקלאווה מהתנור ונרטיב היטב בסירופ סוכר. נקשט מעל בפיסטוקים. אני ממש אוהבת לעשות צורת הגשה מעניינת, ולכן אני מקציפה 250 מיל שמנת מתוקה ושתי כפות פודינג עד לקצפת יציבה. אני מעבירה לשקית זילוף עם צנטר עלה, ואני מזלפת על משטח ההגשה בצורת זיגזג שאני כל כך אוהבת. איזה מהפנט זה, נכון? בין השבילים אני מקשטת בפיסטוקים קצוצים שנשארו, מוסיפה אצבעות בקלאווה מעל, וטאדאם! קבלו את הדבר המגרה הזה. וככה זה נראה מבפנים. אימאלה ואבאלה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטונים הבאים. ונעבור למבחן הטעימה.